שמי ניצנה בן לחסין, ואני מראיינת היום ה-31/1/11 את מאיר שלום. הצלם זה דרור איסמן, ובנוכחות נעמי גלעדי שיוצאת ונכנסת מהבית. הטלפון קצת צלצל. לא, היא יוצאת מהבית. אוקיי. שלום מאיר, אני רציתי בבקשה שתתחיל בלספר לי איפה נולדת, מתי נולדת, ואיך המשפחה שלך הגיעה לעיר עתיקה. ואת השם שלך. שם שלי מאיר שלום. נולדתי, לפי מה שסופר לי, בעיר העתיקה, כי אני אז לא ידעתי. ואבא שלי הוא יליד המקום, מזה מספר דורות, ואימא שלי היא הייתה מחברון. ואז צריכים לשדך, אז אבא שלי, אימא שטחן, הלכו לחברון, הלכו על חמור. זה לפני 90 שנה, אולי 100 שנה דבר כזה. אז הם שידחו לאמא שלי. אמא שלי, אבא שלה היה רב המקום, והיא ידעה לקרוא ולכתוב, והיה רק רש"י. הכתב היה רש"י. וכשהם התחתנו, אני לא זוכר, סובר לי, והם חיו בעיר העתיקה, אבל זה היה בסביבות, אני גם אתן תאריך, של 1908, הקיסר הטורקי, הסולטן, אז הוא נתן שיווי זכויות ליהודים שגרים באימפריה שלו. אז ביניהם היו גם זכויות וחובות, והיו צריכים להתגייס לצבא הטורקי. אז אבא שלי התגייס לצבא הטורקי, הוצב בעכו, היה 10 חודשים שם, אבל הוא ערק. באותה תקופה, מי שהיה עורק מהצבא, היו תולים אותו בשער יפו. כן, יש שם תמונות. לא שלנו, אלא בקישלה. את יודעת מה זה קישלה? תחנת המשטרה בעיר העתיקה, שם יש תחנה גדולה, ויש תמונות גדולות שם. היו מוצאים כרוז, והיו אומרים לכל התושבים שיבואו לשער יפו בשעה 8 בבוקר, על מנת לראות אותה להורג, לתלייה. ואז כל התושבים היו חייבים, כמה תושבים, היו חייבים ללכת לשם, לשער יפו, ואז היו תולים את הנידון. ויש תמונות בזה, אני ראיתי אותן בעיניים. אחר כך, בקישלה, זה תלויות שם בחדר של הקצין, תמונות גדולות, איך שההוצאה להורג הייתה. סיוע. תני לי סיוע. אני פשוט מעוניינת לשמוע את הסיפור, אבל אם אתה רוצה, כאילו, כן, למה לא, למה לדעתך אבא שלך ערק? במה? למה לדעתך אבא שלך ערק? אבא שלי יש פרשייה אחרת. הוא היה בסדר. שאבא שלו ואמא שלו התחתנו, הוא נולד אחרי שנה, פחות משנה. כשהוא היה בן שנה ו3 חודשים, אז נולדה אחותו. אז כשנולדו שניהם, אז אבא שלו, הוא היה, אפשר להגיד היום,
אינסטלטור ראשי. והוא סידר את כל ניקוז המים באל-חרם, קוראים לזה בית המקדש, אז הוא היה צריך לסדר, אבל לא הרשו לו, אלא שאסור לדרוך על אדמה של הר הבית. אז שמו לו סקאלה עם חבלים, והיו אנשים מרימים אותו ומורידים אותו, בכדי שהוא יעשה את העבודה. אז הוא נשאר לא הרבה זמן, והוא נפטר. כשאבא שלי היה בן שנה ו3 חודשים, אז הוא נפטר. הייתה לו אחות בת 3 חודשים, אז שניהם עם האמא היו צריכים להתפרנס. באותם הזמנים לא היו, לא ביטוח לאומי, לא אף אחד מי שיעזור להם. אז שטחנים באו, והיא הייתה מאוד אישה יפה, וכך סופר לי, והיא התחתנה עם אדם ממשפחת כהן, ותוך 10 שנים היו לה כבר עוד 9 ילדים, ויחד היא גידלה 9 ילדים, כי הבעל שהביאו לה, הבעל השני, הוא הביא איתו ילד בן שנה. הילד בן שנה ועוד 2 ילדים שלה, 3 ילדים, בתוך 10 שנים פחות היא ילדה עוד 6, אז נהיו לה 9 ילדים, והיה צריך לפרנס אותם ולא היה מה. אבל טוב, זה בקשר של אמא שלי ואבא שלי. ואמא שלי הייתה משפחה, מה זה משפחה? משפחה גדולה, 8 אחים, 2 אחים ו6 אחיות. וכיום המשפחה שלה, כשיש לנו מסיבה, המשפחה של אמא שלי, אם אני מזמין את הצד הזה אחת, אז לפחות יש 60-70 איש. זה רק שכבה ראשונה. אז עדיין אני שואלת, למה אבא שלך בחר להיות בצבא, ולמה הוא בחר לעריק? למה מה? הוא בחר להיות בצבא הטורקי, ולמה הוא בחר לעריק ממנו? קודם כל אמרתי לך בהתחלה שהוא לא בחר, אלא הסולטן נתן שיווי זכויות ליהודים, ובין הזכויות היה נתן גם חובות לשרת בצבא הטורקי, אז הוא התגייס לצבא הטורקי, באין ברירה זה היה, לא שהוא רצה. אז הוא היה 10 חודשים, אבל הוא היה אדם חסר מנוחה, הוא גם לא למד בבית ספר, הוא היה בגיל 7, אבא שלו החורג, שם אותו לעבוד בתנור. ולהוביל לחם בתקופה שקצרה, אז איתרע מזלו, ופגש אותו, את הילד הזה, שהוא אבא שלי, איזה רופא עיוור. ואז הרופאים, לא היה להם קליניקות שהיו באים אליהם, הם היו מבקרים בבתים. אז לקח את אבא שלי, שהוא יהיה במקום העיניים שלו, ללוות אותו, הוא ליווה אותו במשך 3 שנים. כשבמשך 3 שנים האלה, אז הרופא הזה, העיוור, היה שואל אותו כל מיני שאלות, ולימד אותו את האנטומיה של הגוף. איך עובד הגוף עם איזה עצמות, כמה, בכל מקום. והוא, כשהיה כבר בגיל 11, אז הוא כבר ידע מה. ובאותם הזמנים היו אנשים רופאים ולא רופאים, כמו שאומרים רפואת סבתא או סבא, אז אבא שלי היה מומחה לזה. אבל הוא היה עוד ילד. אחרי זה
הוא התחיל לעבוד כל מיני עבודות בשביל להביא לאחים שלו, לאחים שלו הקטנים, פרנסה לאמא שלו. אז הוא עבד מאוד קשה, במה, לא חשוב מה, העיקר להביא כסף לפרנס את האחים שלו. אז האחים שלו קוראים לו עד היום, בלשון שלישית, לא אתה, הוא, כבודו. אבל הוא היה אנאלפביתי, א', הוא לא ידע לקרוא, הוא ידע להתפלל. אתה גם קראת לו בלשון שלישית? אנחנו בטח, הילדים, אנחנו היינו 5 ילדים, נשארנו כמובן, מתו להם גם כן. אחר כך הוא ברח, הרי אני הפסקתי להגיד על אבא שלי שהתגייס לצבא הטורקי והיה 10 חודשים בעכו והוא ערק. כשערק אז הסתתר, כי אז היו תולים אותם, מי שהיה תופסים אותו, והיה לו בן דודה שלו, משפחת סוריאנו, שהם בעלי חנויות הנעליים, תל אביב, חיפה וירושלים. הוא היה נתין צרפתי, בעל הדודה שלו, והוא הלך לקונסוליה. ואז השלטונות הטורקיים היו ביחסים טובים עם ארצות חוץ, אבל לא הייתה עוד המלחמה. אבל הם לא רצו שיהיו תושבים זרים, אז הם היו, שלחו, הוציאו מפה, איך אומרים את זה, הגלו אותם. אני כבר רוצה לדבר ערבית, כי אני דובר ערבית כי אני גדלתי עם ערבים. הסרגנו אותם, אומרים, אבל זה הגלו אותם. את היהודים לאלכסנדריה במצרים. ואבא שלי הגלו אותו שמה על ידי פרוטקציה, והוא ברח. השנה אחרי זה אמא שלי עוד מחפשת אותו, הוא לא ידע. זה היה הכל בסוד נעשה. אתה כבר נולדת? אני בעיר העתיקה. לא, באותה תקופה שהגלו את אבא שלך, אתה כבר נולדת? לא. לא מה? אתה עוד לא נולדת, נכון? לא. אז אני אומר לך, זה אחרי זה, זה לפני מלחמת העולם הראשונה, שהוא היה בצבא הטורקי. אז הוא ערק משם. אבל אחרי זה היה שלא נתנו לתושבים זרים להיות פה בארץ. אז השלטונות הטורקים לקחו את כל התושבים הזרים והוציאו אותם, הגלו אותם בחוץ לארץ. אותם למצרים. מצרים היו כבר הבריטים. ושם הייתה, אמא שלי הגיעה לשם. למה? היא הייתה תושבת? היא הייתה פה מחברון, זה כאן. אבל הם התחתנו וגרו בעיר העתיקה. אבל כשהוא נעלם, הוא נעלם. והיא חיפשה. אחרי שנה היא פגשה את בן דוד שלו. שאלה אותו, מה עם יצחק? אז הוא אומר, מה, את לא יודעת? טוב, הוא אומר, תישארי כאן, את פנויה, כן? אני עוד שעה בא ולוקח אותך. הוא בא לקח אותה, ועלו על אונייה, והוא לא סיפר לה כלום. והגיעו לאסמאעיליה. והוא אמר לה, חכי כאן. הוא הלך, בתוך שעה הוא הביא את אבא שלי. הוא אומר, באתי? הוא אומר, כן, חזרתי. הילך לארץ היה חוזר. אז הוא אומר לו, הבאתי לך חבילה מהארץ. אז הוא אומר, כן, איפה היא? הוא אומר, בוא תיקח אותה. את החבילה. אז הוא לקח אותו, והוא הביא לי שמה, הוא מראה לו את אמא שלי. הוא אומר,
לא היה להם ילדים. אז הוא אומר, עד פה בת שנה שלמה, הוא היה שמה, הם חיו שמה, ונולדו להם 2 ילדים, הם נפטרו בגיל מאוד צעיר, 2, 3 הם נפטרו, לא הייתה רפואה כמו שיש היום. אתה יודע ממה הם נפטרו? שמה לא. אבל האמא של אבא שלי, באותו פרק זמן שהם היו מנותקים, אז איך היו מעבירים ידיעות לא טובות? למשל, אמא שלו נפטרה, המשפחה רצתה להודיע לו. מה הם עשו? לקחו מעטפת דואר, לקחו דף נקי, שרפו את 4 הפינות ושמו את המכתב בפנים. וזה סימן בשבילו שקרה אסון, אז שאמא שלו נפטרה. ככה הודיעו לו. כשפרצה מלחמת העולם השנייה, הראשונה, ואז נגמרה והוא בא לארץ, הביאו אותם בשנת 19. הם חזרו, הם הלכו מפה בשנת אולי 10. והם חזרו לארץ, ואז נולדה אחותי, הגדולה. ולאחותי הגדולה קראו לה לונה. לונה זה בעברית לבנה. אבל פה היה משהו אחר, שאימא שלי התנגדה. היא אמרה לונה וירח זה דבר יפה וטוב, אבל היא צריכה להיות שמה חיה. למה? בגלל שניים מתו לה, אז השלישית היא חיה. אז היא באמת נשארה לונה, חיה, ואבא שלי קרא לה נצחי. נצחי, הניצחון של בנות הברית, בנות הברית, אנגליה ונכנסה. זהו, ואנחנו פה גדלנו. לפני שאנחנו מגיעים לאתם פה גדלתם, תספר לי קצת אתה אמרת שאתה כמה דורות בארץ, המשפחה. נכון. תספר לי כמה דורות שני הצדדים של המשפחה ומאיפה הם באו. טוב, אני יכול להגיד אני שאלתי אותם, הם לא ידעו, אבל אני ידעתי מתוך המשפחה הרחבה יותר, זה כשגדלתי, שאימא שלי הייתה 8 דורות בחברון. ואבא שלי 10 דורות בירושלים, 11 דורות בירושלים, ומאיפה הם הגיעו, איך הם הגיעו, לא יכולנו, רק הם היו מאוד מאוד ותיקים. אוקיי, אז אתה נולדת באיזה שנה? אני נולדתי, הייתי באמת, היה לי מזל גדול, זה נוכחתי רק לא מזמן. נולדתי בכ"ג באלול 1927, שזה 20/9/27. פה, אז הייתה מיילדת בבית, היו יולדות בבית. אז המיילדת כנראה הייתה עסוקה, אחרי שהיא ילדה אותי. היא הלכה להודיע למשרד הבריאות ב2 לאוקטובר, 12 יום אחרי זה. אז יש לי 2 תאריכי לידה. בתעודת זהות שלי, שזה משרד הפנים, זה מופיע 2/10, ובתעודת לידה האמיתית שיש לי, אז זה 20/9. אז בין שניהם זה אותו אדם. אבל היה אז נהוג, גם כן בימים ההם, לפני שנולדתי, שאבא שלי התחתן, אז האמא שלו לא הסכימה, והמשפחה לא הסכימה שהוא יתחתן איתה. למה?
שקוראים לה רחל, ואימא שלו גם קוראים רחל. אז זה לא יכול להיות. אז מה לעשות עכשיו? צריכים להתחתן. אז החליפו לה את השם רוזה. אז שמה רוזה. הרבה הכירו אותה במצרים עוד רוזה. כשבאה לארץ ידעו שהיא רחל. אז חלק קראו לה רחל וחלק קראו לה רוזה, והיא קרתה לעצמה כבר, כולם קראו לה רחל. המיילדת לא שמעה. היא מסרה שנולד ילד, תינוק, ילד חי, בתאריך 2/10 אצל האבא יצחק והאימא רוזה. היא שכחה. אז יש לי השם שלי, של אימא שלי רוזה, השם של האחים שלי, של אימא של האחים שלי רחל. אחר כך נעבור יותר יותר, מרחק זמן מהמדינה. רק לפני זה שאלה, מי היה, כשאתה אומר שהיא באה למשרד הבריאות, מי היה משרד הבריאות באותו שנה? לא היה שרים, זה היה טורקים. לא טורקים, סליחה. אני כבר 27, אני לא יודע. יש לי את התעודה, בלך אותה, תראי אותה? כן, כן. בטח כתוב שם. אוקיי. אותה עכשיו? אז תספר. היא נמצאת על השולחן. זה בסדר. תודה, לקחתי. אז מאיר, תספר לי קצת על הילדות שלך שאתה זוכר. הילדות שלי, בסדר, אפשר להגיד, דבר אחד, כמו שאני צוחק עם הנכדים שלי. הנכדה שלי הייתה אתמול, הנינה שלי הייתה אתמול פה, עם שתי הנכדות הגדולות, זאת אומרת, האימא אחת ועוד אחת, והיא הביאה אצלה, איתה איזה מכשיר כזה מוסיקלי, והיא בת 7, הילדה בת 6 וחצי, היא מנגנת בזה כמו מומחית. ודבר הזה ממש מוסיקלי. הסתכלתי בהם, מה אתה מסתכל? אתה מתפלא? אמרתם, כן, שאני לא היה לי ילדות, לא היה לנו צעצועים. והיום אין רק צעצועים, יש יותר מזה. יש גם התפתחות כזאת שלוקחים, ילדה קטנה לוקחת את המוסיקה איתה, היא מנגנת. וזה ההבדל. זה הילדות שלא היה לנו צעצועים. עכשיו, מה הייתה הילדות שלנו? היות אימא שלי ידעה לקרוא טוב ברש"י, והיא רצתה ללמד אותי את א' ב', אז הכניסה אותי בחדר, והייתי בגיל 3. בגיל 3 כבר ידעתי א' ב' בסדר. כשהייתי כבר בגיל 4 ומשהו, כבר גדלתי, אז הכניס אותי אצל חכם, אז היו לא רבנים, אין רבי, היה חכם, חכם יהודה ברזני, והוא היה לו חדר והיה לו הרבה ילדים, ואני הייתי בין הילדים האלה, ובתוך, אפשר להגיד, חצי שנה, ידעתי לקרוא כמו גדול. עוד לפני הגיל 6. למה? שני האחים שלי שהיו מבוגרים ממני ב5 שנים לפחות. אחד גר, את מכירה את ירושלים? לא. היה בית ספר למל על יד קולנוע אדיסון, רחוב פרס, ועל ידו היה בית ספר דורש ציון לבנים. אז הכניסו אותם שם ללמוד. הם היו בגילים 5, 6, 7, לא, אני הייתי כבר 7, 8. הם היו צריכים לצאת מעיר העתיקה בגשם, שלג, רוח, הכל, ברגל ללכת
מרחק של שעה בערך לבית הספר. ואני, אז אימא שלי אמרה שזה לא רוצה כבר, שיהיה עוד כך אותו דבר. יש בעיר העתיקה בית ספר תלמוד תורה, קראו לזה. זה ברוב היהודי. אז כן נכניס אותו פה, למה שצריכים ללכת שמה? טוב, לקחה את אחי לרשום אותו. אז המנהל שמה יושב ורצו שיבואו עוד ילדים. אז הוא אומר, ילד, אתה רוצה ללמוד לקרוא? אני עוד זוכר את זה כמו היום. אני אומר לו, אני יודע. הוא אומר, בן כמה אתה? אמא שלי אומרת, בן 5.5. עוד לא בן 6, כך שלא מכניסים אותו לבית ספר. אז הוא אומר, אבל הוא יודע לקרוא. אז הוא אומר, רגע, תחכו ברגע, הלך לחדר המורים, הביא את כל המורים. לראות להם את הפלא הזה שילד בגיל 5.5 קורא בספרים גדולים. ואני קראתי. הכניסו אותי עכשיו, איפה הכניסו אותי? כיתה א' לא טוב לי. כיתה ב', כיתה ב' לא טוב לי. לי אישית לא טוב, למה? ילדים היו גדולים, אני הייתי קטן. אבל ככה זה היה, וזהו. ולמדתי, והייתי יודע לקרוא, לכתוב, הייתי יודע הכל. תתאר לי איך היה השיעור שלך. שיעור? כן, איך נתנהל השיעור? לא הבנתי. איך התנהל? אתה סיפרת לי שהיית בתלמוד תורה ספרדי. אז אם אתה זוכר ספציפית על שיעורים, איך הם התנהלו? כמה ילדים היו? מה עשיתם? מה היה תראי, זה היה... החינוך שלנו זה היה שהיינו קוראים משהו, בעיקר תורני. וגם לא תורני, אבל בעיקר תורני. למדנו הכל, אבל כל מה שלמדנו ביום, אנחנו צריכים למחרת לקרוא את זה, להגיד את זה בעל פה. כל מה שלמדנו בעל פה, למחרת היום. אז כך שלא היה לנו זמן ביום, היינו כל זמן לוקחים את הספר וממשיכים לקרוא אותו, ושלמחרת היום יש כל יום לקרוא להגיד בעל פה מה שלמדנו יום לפני זה. וזהו, מאז אני קורא הרבה, זה נכנס בי. אין שבוע שאני לא קורא ספר, שבוע, זה לוקח בערך שבוע, בין 300 ל-400 עמוד. זה הילדות שלי. לא היה לנו ללכת, לא מועדונים, לא שום דבר. אם אני אגיד שזה היה לפני 80 שנה, קצת יותר. אני היום בן 83.5. אם אני הייתי בן 5.5, אז בן כמה אני הייתי? הייתי קטן, אז לא היה. אז מה עשיתם אחרי בית ספר? מה עשיתי? מה עשיתם אחרי הבית ספר? אחרי בית הספר? אחרי שסיימתי בית הספר? לא, באותו יום. באותו יום, כמה שעות זה היה? היינו רק ילדים. היות, אנחנו קראנו בעיר העתיקה, יהודים, זה היה חצרות. חצר, מה את מכיר, יודעת איך זה? חצר, היה חדרים. כל חדר, משפחה. מטבח, מקרשים היו עושים לכל חדר על ידו כמה מקרשי זה מדע. ושירותים בשביל יחד לכולם. אז היו לנו לא יהודים לבד. היו גרים ערבים, נוצרים ויהודים. זאת אומרת, 3 דתות. גרנו יחד, שכנים. לא ידענו, אז לא היה. ולכן אני אומר, אני מדובר ערבית כמוהם, שהם לא... עכשיו הם לא מאמינים. שאני נכנס עליהם, ואם תראי בתמונה שלי, שאני בגיל קטן, הייתי בלונדיני מאוד.
ומדבר ערבית. באותם הזמנים זה לא היה נראה. זה היה ילדות שלי, כך גדלתי. לא היה לנו, לא מועדונים, לא היה לנו שום דבר, היינו ילדים משחקים ברחובות, ברחוב, בחצרות, זה הכל. ומה שיחקתם? ועם מי שיחקתם? במה שיחקנו? תופסת, זה בטח, מחבואים, מה שעוד אני נזכר, תופסת, מחבואים, ארץ. את יודעת מה זה ארץ? לא. עושים ציור של כמה קוביות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, וקופצים. אחת, לקפוץ אם אתה עושה את הסיבוב, זה נראה, נחשב שאתה כבר מתחיל להיות ספורטאי. זה היה. לא היה במה להתעסק. זהו, היינו מתעסקים בילדים, היינו מוצאים את עצמנו. הייתם משחקים עם ילדים ערבים ונוצרים? היינו מה? משחקים עם ילדים ערבים ונוצרים? כן, בלי לדעת מה זה ערבים נוצרים. אנחנו יודעים שאנחנו יהודים, הם ערבים, הם יודעים, אבל היינו משחקים ביחד. אבא שלי, אם ראית תמונה שלו, הוא היה לבוש כמו ערבי פרנג'י, זאת אומרת, מהמכובדים. הלבוש, זה קוראים לזה, לא סמלה כזאת, אלא אנטרי זה, ובערבית קוראים לזה אומבז. זה בד של חליפות, זה הלובש, שרוואל למטה. למה שרוואל גדול? בגלל שלא יהיה את השרוואל, והאנטרי על זה, האנטרי שלא יהיה מקובץ, שיהיה נפוח לפי השרוואל. אז ככה שהוא היה דומה לערבית, וכשאמרו לו פעם, במדינה שלנו, כמה המדינה, עד מתי, עם הבגדים האלה. הוא אומר, נולדתי איתם, אני אמות איתם. כך היה. אם לראות את הבגדים שלו, יש לי פה. את זה, עם החגורות הרחבות, כל זה, יש לי את זה פה. בשבילו, אם הוא רוצה לנסות, אני אתן לו ללבוש אותם, לראות איך הוא נראה. טוב, לא חשוב. זה קרה לו מקרה לאבא שלי ביום שפינו את העיר העתיקה. אני כמובן הייתי בין הפצועים. אז מוציאים אותם כמו עדרים דרך שער ציון. הם חיכו בחוץ. אבא שלי לבוש את הבגדים שלו. התנפלו עליו במכות. ערבי, מה אתה עושה בין היהודים? אתה בוגד. קראו לו את התרבוש, קראו לו את הכל, שהוא צריך, הוא בוגד. עד שבאו להציל אותו. מי הציל אותו? מתפלים. החיילים הירדנים. לפי מה שאנחנו שומעים אחרי זה, שמעתי איך התעללו בשבויים במצרים ואיך התעללו בסוריה. איזה נורא היה להם. לעומת זאת, החבר'ה שלי שהיו בריאים ונלקחו לשבי, היו במפרק. היה להם רס"ר אחד, שלהם אבו עקב, קראו לו, והיה להם התעמלויות, משחקים. הירדנים התנהגו כמו בני אדם. מי התנפל על אבא שלך? מי התנפל על אבא שלך? מי מדבר על אבא שלי? מי התנפל על אבא שלך? אספסוף. אספסוף. הוא ערבי. אספסוף מאיפה? בתוך העיר העתיקה, כשהוציאו את העיר, את הריכזות, כל היהודים מהעיר העתיקה, ליד שער ציון, בתוך החומות. את כולם, ילדים, זקנים, כולם, את כל הריכזו משם להוציא אותם. להוציא אותם דרך השער. אז הוא היה ביניהם. הוא יהודי. היהודים הכירו אותו.
אבל הערבים שהיו שם, איך נקרא להם? אספסוף, התנפלו עליו, יהודי, ערבי, בין היהודים, מה הוא עושה שם? אבל היה לו מקרה כזה, את הבגדים לא החליף. אחרי שבוע שהיה פה, יצא לראות מה זה רחוב יפו, עם הבגדים שלו. על יד, במרכז רחוב יפו, תפסו אותו, הרביצו לו מכות רצח. ערבי, מה אתה עושה פה? ומי הרביץ לו? היהודים, הצעירים היהודים, ראו הערבים מסתובב ביניהם. אז הוא אומר, אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. משני הצדדים, מהערבים ומפה. והוא, תרבוש כבר לא היה לו, קראו לו את זה. בגדים זהו, ככה, עד שהוא מת בגיל 78, 79, הוא עם אותם הבגדים. לא עם אותם הבגדים, היה מחדש לו. זהו היה אבא שלי. אבל הוא היה מאוד מאוד מקובל אצל היהודים, גם אצל הערבים. הם כיבדו אותו מאוד, ובגלל שחזר לו מה שלמד בילדות בעצמות אורתופדיות, אצל הרופא הזה, הוא יישם את זה אצל אלה שהיה להם שברים או דברים כאלה, אז קראו לו, היו באים אליו, לא יודעים אותו, תעשה משהו. הוא היה מרפא אותם. מה למשל? מה הוא עושה? למשל, מישהו נשברה לו הרגל, עצם של הרגל, רואים את זה. שבר. היה בואנה, אני לא רוצה לראות את זה. איך שהיה מותח את זה, שם קרשים בשבילי, יאשר אותם את שני העצמות, ואחרי זה היה מוטף את זה, חובש את זה, והיה לו מין תרופות כאלה, מסטיק ועוד כמה דברים. אצל הערבים היו קונים את זה, היו טוחנים את זה, ועושה מזה איזה עיסה, ושם לו את זה מסביב לרגל. ותוך שבועיים, כאילו שלא קרה כלום, הוא היה בסדר. ככה אני אומר, בגלל שאני מתפאר שזה אבא שלי. אבל האמת היא, הרבה, עד היום, קורה לי דבר כזה, שלפעמים אנחנו יושבים חבר'ה, בגילי. אז הם מספרים על הסיפורים, היה לנו אחד כזה, היה אחד כזה. אחר כך מישהו מספר, היה אחד, שכל מי, לא היינו הולכים להדסה, לא לרופאים. מי שהיה לו מה היה בא אצל יצחק שלום. מה היה עושה לו? זה ככה. ככה, כולם מתפלים, אדם כזה, כן. אז הוא אומר, מה אתה צוחק? מה אתה יושב בשקט? שאני אדבר גם כן. אמרתי, כן, הוא אבא שלי, אני אגיד לך. עד כדי כך. אז זהו היה אבא שלי. אבא שלי היה מאוד מכובד, הרבה כיבדו אותו, ערבים, נוצרים, יהודים, הרבה מאוד כיבדו אותו. והוא, דרך אגב, אני אומר, הוא היה אנאלפביתי. הוא לא רצה לראות את זה, אותו לא עניין. היה לו ראש חד. היה שומע את התפילות, היה יודע אותם בעל פה. הוא לא צריך ספרים, כי הוא לא ידע לקרוא. וזהו. זה האבא שלי. האמא שלי הייתה, קראנו לה רבנית, היא הייתה עם הספרים הגדולים כאלה, שהייתה יושבת ומקריאה לאבא שלי. סיפורים של הרמב"ם ושל האלה. זה ההבדל בין שניהם. וזהו. האם אתה למדת מאבא שלך משהו על הרפואה הזאת? כן, אני למדתי הרבה דברים לעשות כמו אבא שלי, אבל אף פעם לא עשיתי את זה. למה? כי בינתיים גדלנו, הייתה מלחמה, נפצעו הרבה. היה לי מזל שהוציאו אותי בין הפצועים, שחררו פצועים, חלק מהפצועים שחררו, אני הייתי בין האלה שחררו, והייתי בבתי חולים, ואז שמענו שאנשים עושים רפואה
בלי רישיון. אז אמרתי, מה אני צריך את כל הסיפורים האלה? לא התעסקתי עם הדברים האלה. אבא שלי ידע, וכולם העריכו אותו, אני לא. במה אבא שלך עבד? אבא שלי עבד בבית המטבחיים. הוא היה בגובה שלו, אולי קצת יותר. יש תמונה שם, תראו אותו, איך שהוא עומד שם. הוא היה די חזק, גבוה, ובאותם הזמנים היה מי שרוצה להתפרנס, כמו שכתוב, כל דאלים גבר. מי שיש לו כוח, הוא מנצח. הוא היה צריך להביא אוכל לילדים. אז הוא היה כזה. אחר כשהוא עבד בית המטבחיים, הוא היה ענק כזה, והיה לו כוח כזה, וזה לא היה כל כך נעים. אני 2 עבדתי בית המטבחיים. לעזור. מה עשיתם שם, אתה ואבא שלך? אני עזרתי לאבא שלי כשאצלו היד לא הייתה בסדר. אז הלכתי לשם, עבדתי בסביבות 2. אז באותה תקופה הייתי בנוטרות. נוטר, את יודעת מה זה? נוטרות זה היה... יש לי פנקס תעודות. וזה כמו גפיר, אם את יודעת מה זה? לא. כמו משטרה. התגייסתי לזה והייתי שמה, הייתי מבקש מהם שמירות לילה, ביום הייתי הולך בית המטבחיים. אז הייתי עוזר להם בצורה כזאת. מה אבא שלך עשה בבית מטבחיים ומה אתה עשית? מה היה התפקיד שלך ספציפית? בבית המטבחיים? כן. על הכשרות. אני לא הייתי רב או משהו כזה, כלום. היו רבנים שמה, רואים מה זה כשר, מה זה לא כשר, ואני צריך לסייע להם להביא את הריאות להנה ואת הכרס להנה מהפרות, זו הייתה עבודה שהייתי עוזר להם. לא קיבלתי משכורת. לא. עשיתי עבודה שאבא שלי היה עושה, אז התעסקתי איתו. אז למה עשית את זה אם לא קיבלת משכורת? מה? למה עשית אם לא קיבלת משכורת? כי אבא שלי היה מרגיש מהרגל, והיד לא בסדר. אז, ובאותם הזמנים לא היה, אני מתכוון, בשנות 40. אז לא היה קופת חולים שייתן לו ביטחון, ביטוח לאומי או משהו. צריך להתפרנס, אז היה עושה את זה. אז לא עשיתי בעד כסף, הלכתי לעזור לו, כי הייתי בשמירות יוצא בלילה. ביום הייתי נכנס, הלך לבית המטבחיים. היית אז עדיין ממשיך ללמוד? הייתי עדיין המשכת ללמוד באותם שנים שעבדת גם? לא יכולתי ללמוד, לא היה. אז מי שהיה מקבל 8 כיתות, באותם הזמנים שלי, 8 כיתות היה לומד, הם מקבל, קראו לזה תעודת גמר, היה שם את זה במסגרת, עולה את זה בחדר, על יד כולם שיראו שהוא משכיל. סך הכל 8 כיתות עממי. זה מה שהיה, וזה היה. ומה אתה עשית? מה אני עשיתי? עד כמה כיתות? אני עשיתי את 8 כיתות, ואחרי 8 כיתות עשיתי דברים לא כל כך טובים, עשיתי טובים, לא רעים. עבדתי 1.5 שנה בחברון. לדוד שלי, אמא שלי הייתה לו, זה בית הדסה. את מכירה בית הדסה בחברון? מה זה? בא לך? מה זה בית הדסה? איפה המתנחלים בתוך חברון? כן, אבל תספר מה זה היה אז. אז היה מרפאה. קראו למרפאה בחסד לאברהם, למקום הזה. זה היה אולם עם 6 חדרים, נקיים, עם תרופות, עם כל זה. לא היו שוכבים, היו מקבלים חולים שם
לרפות אותם ולצלחת הביתה, עומדים בתור. ולמטה היה חדר של נקרא לזה שמש, או של משהו, שהיה גרגרים שמה, ולא גרו, היהודים לא גרו שמה. הדוד שלי המשיך לעבוד שמה, להתפרנס, אז התחיל להתפרנס, אז אני עבדתי איתו, עבדתי איזה 1.5 שנה לעזור לו. ומה עשית שם בבית הדסה? אז מה אמרת? בית הדסה זה היה, עבדתי בגבינות, בחלב. הוא היה עושה גבינות, הייתה לו מחלבה. ואני עבדתי איתו ביחד, עד שאני ניהלתי את זה במשך 1.5 שנה, כל הערבים היו מכירים אותי. אז עד היום יש כאלה אולי שזוכרים אותי. אבל זהו, אחרי זה יצאתי, עזבתי שמה, גיל 16. התגייסתי בשנת 43. הייתי עד 45, הייתי בנותרו שמירה כמו היהודים. זהו. כשאתה אומר שהתגייסת, התגייסת למה? התגייסתי מה? למה? למה התגייסת? כמו למשטרה. למה עשית את זה? למה התגייסת? בן כמה מה? למה התגייסת? מה מזה יצא? למה החלטת להתגייס? למה? רציתי להתגייס לצבא הבריטי, הייתה מלחמת העולם. אני רציתי להתגייס, צחקו ממני כשהלכתי להם ברחוב יפו, משרד הגיוס היה שם. אז אמרו לי, לך. ילדים, היית בן 16. אז אני ירדתי למטה, אז באתי הביתה, כועס, מה אומר לי אבא שלי, מה יש לך? אמרתי לו, כך וכך העניין, הוא אומר, בוא ניקח אותך ג'מיל אל-עסלי. ג'מיל אל-עסלי היה מפקד העיר העתיקה מהמשטרה, היה קצין, בכיר, חבר שלו. הוא אומר לו, רוצה להתגייס, הוא אומר לו, בוא ניתן לך פתק, יאללה. אמר לי, מישהו קח אותו. קח אותי, נתנו לנו, השביעו אותנו, זה היה ביום שבת, אני זוכר, השבועה, ונתנו לנו מדים, בגדים, הלכנו הביתה, התלבשנו, ויצאנו לשמירות. זהו. באותה תקופה, האם אתם אהבתם את הבריטים? אם אהבתי את הבגדים? את הבריטים. את הבריטים? תראה, במבט לאחור, הם היו טובים. במבט שהיינו בתוך הזמן ההוא, היו רעים. למה? אנחנו רצינו, המדיניות של ההנהגה שלנו, רצו שתהיה מדינה יהודית. ואז היו גם הערבים, הם גם כן הם רצו, אז הם כנראה גישרו, לא יודע. היה פעם, תלו 2 סרג'נטים שלהם, שמעת על זה, על יד נתניה. בגלל שתלו אצלנו את ביניהם בן דודה שלי, אחות אבא שלי, מזל, הבן שלה, הוא היה בין אלה, הוא היה מהאצ"ל, שתקפו את בית כלא עכו, זה היה בית כלא גדול, והם פרצו אותו ושחררו, והם נהרגו 7, הוא נהרג ביניהם. ניסים, בן דודה שלי, הוא נהרג שם. היה לי עוד בן דוד שהוא נהרג, לא שמה, אלא באריתריאה. הוא היה מהלח"י, הם היו באריתריאה, והיה מרד שם, רצו לברוח, אז הוא ברח, הוא ועוד אחד, שניהם נהרגו. יש לי במשפחה שלי. אז איך היה אז שבן דוד אחד הוא בצבא הבריטי, ובן דוד שני הוא לוחם בצבא הבריטי? איך היה הרגשה אז? תראה, הצבא הבריטי
הם היו קשים. אנחנו קראנו להם כלניות. בטח אתם יודעים את זה. זה לא פלא. אז הייתה שרה שושנה דמארי, כלניות, כלניות, הולכות בגן עם תומי גן. זאת אומרת, הם היו ככה. היינו חיים ביחד. אני הייתי מוכרח לחיות ביחד. הייתי הולך לצנטרל, את יודעת איפה זה הצנטרל, את לא מכירה את ירושלים. אז מה אני מספר לך? תספר. רחוב ממילה, שהיום נהיה שדרות אקירוב גדול, שם הייתה במרכז המשטרה. שם הייתה בניין בין 2 קומות, 3 קומות, המשטרה, ואחר כך נהיה אוניברסיטה, לקחה את זה בזמן המדינה שלנו. נהיה אוניברסיטה עד שהרסו את זה עכשיו. אז במידה מה רציתי להגיד לך? דיברנו על זה שבין הבריטים לבין כן. כן. קודם כל היינו הולכים לדבר אנגלית. היו צריכים לדבר איתם באנגלית. מה הם יכולים להגיד? עברית הם לא יודעים. הערבית היו צועקים מקללים. היינו נכנסים. עכשיו אני צריך ללכת לשמירה. מופיע שלי, השם שלי מופיע בליסט. נכנס בפנים. יורד למטה לארמורי. ארמורי זה נשק. אז הייתי נכנס. אז הוא אומר, hello, how are you? The number 7283. 7283. אז הוא אומר, מאיר שלום, yes. אז הוא נתן לי את הרובה ואת הכדורים והייתי הולך. היה רשימה אצלו ושהייתי אומר להם, צריך להגיד את המספר שלי. זה כמו שאתה אומר, תעודת זהות. זהו. איך אתה זוכר את החוויה הזאת של צבא הבריטית? כנחמדה, כקשה? איך בזיכרון שלך נשאר החוויה? את מה? איך בזיכרון שלך נשאר החוויה בצבא הבריטית? לא הייתה בעיה, אני אגיד לך למה. אנחנו היינו בבריטים, ואני הייתי גם איתם לפעמים יוצא לפטרולים, במשטרה, כביכול הייתי יוצא, אבל יחד עם זאת היו לי חברים ערבים. גדלנו יחד, ערבים, נוצרים, ושנאו את הבריטים. אז גם אני כאן ביניהם, מה זה משנה? אתה מצחק איתם, אתה מדבר איתם, אז אתה שונא אותם. לא בגללך, בגלל שעושים לנו שטיפות מוח. זה היישוב היה עושה את זה ככה, ההנהגה עשתה את זה. איזה שטיפות מוח היו עושים? שצריכים מדינה עברית. אני זוכר את המהומות שהיו, כמו שרואים במצרים, אבל המבדיל שלנו הם היו יותר טובים. הם היו יוצאים הייתי בבית הספר, למדתי אחר כך בית ספר העירוני לבנים, קוראים לזה היום, זה ברחוב הרב קוק. בעיר החדשה? כן, מה זה חדשה? רחוב יפו, על יד קולנוע עדן, על יד קולנוע ציון, זה מרכז. אז היינו הולכים לשם, יוצאים מבית הספר, בגיל 12 היינו, מסיימים בית ספר, כי בעיר העתיקה לא היה להמשיך אחרי כיתה ה', אז הם הקימו אותנו בבית ספר אחר. אז היינו יוצאים משם, והיה יוצא הפגנות של היהודים. מדינה עברית, עלייה חופשית, בוז לממשלה, בוז לממשלה. כולם היינו צועקים ככה, למדו אותנו לצעוק ככה, אז היינו הולכים והיינו צועקים ככה. רואים אותנו ילדים. נותן בעיטה איזה ברית, נותן לנו בעיטה לילד הזה, לילד הזה. זה היה לא... כן. איפה לימדו אותך את זה? זה היה בבית ספר, במועדון, בקבוצה? איפה? בחוץ, היינו יוצאים מהדלת, לא בתוך בית הספר, אסור היה.
יוצאים מהחוץ, רחוב הרב קוק, מגיעים לקולנוע ציון מרכז, יורדים, מתחילים שם קרה, משטרה עם מקלות, עם נבוטים, עם הכל, והחבר'ה שלנו יוצאים, אבל ככה עדרים, נקרא לזה עדרים, לא, נקרא לזה, היינו קוראים לזה סורבה, ככה. למה אני מדבר ערבית בדרך, אני לא יודע. אני לא למדתי ערבית, בבית לא דיברנו מילה עברית, לא דיברנו ערבית. עם ההורים שלי אנחנו דיברנו לדינו. נולדתי בלדינו, ועד שהם נפטרו, והיו לי כבר ילדים גדולים, אז דיברנו לדינו. ואיפה למדת עברית? בית הספר. בבית הספר למדתי עברית, למדתי עברית טוב ודקדוק, כמו שצריך להיות. ואני עד היום, היות ואני קורא הרבה כל הזמן, אני יודע את העברית טוב. וכמו שאמרתי לרופא, כשאמר לי, תלבש נעליים, תגרביים, אמרתי, לא רוצה. עד שהוא הבין, צריך להגיד, לנעול נעליים ולגרוב גרביים. אז הוא אמר להם, המנהל אמר לרופאים שהיו בסביבו על ידו, הוא אומר, מלמד אותנו עברית. זהו. אז זה היה ככה. זו הייתה הילדות שלי. הילדות שלי הייתה מעורבת. אנחנו נעצור שנייה בגלל הטלפון. לא? אוקיי, אז אנחנו דיברנו עכשיו, כשסיימנו, על השפות שדיברת. אז אתה פשוט יכול לעבור על כל השפות שדיברת אז בעיר עתיקה? ערבית. ועוד מה? עברית. ואנגלית היה עם ועוד מה? אני לא יודע. אוקיי, אתה אמרת לי שדיברת על לדינו. כן, לדינו זה שפת אם. אוקיי, האם אתה יכול לתאר בשבילי את הבית שלך, שהיית ילד קטן? כן. אנחנו גרנו, את לא מכירה את המקום, קוראים לזה רחוב היהודים, לא רחוב היהודים, רחוב המידן. רחוב המידן, זה מתחיל מבתי הכנסת, 4 בתי כנסת, יש רחוב שמגיע עד משגב לדח. כן? טוב, אני לא מכירה, אני רק מתאר לך את זה. באמצע היה לנו בית. היה לנו בית שלנו, 2 קומות, לא היה יותר שלו. וגרנו גם, למטה היו 5 חדרים. למעלה היו 5 חדרים. בכל חדר הייתה משפחה. זה שלנו, אבא שלי נותן. והיה לו, מאז שברחו היהודים, אז מהמוראות, היה לו 9 חצרות כאלה עם בתים, לאבא שלי. והיה לו מפתחות. סיפרתי את זה בהתחלה, כשבאו, זה היה שנת 36, התחלת המוראות, 39, אז פינו את היהודים מכפר השילוח, והם היו תימנים כולם. כולם אצלנו. הבית, יאללה, איפה יש מקום? אצלנו, אצל יצחק שלום יש מקום. אז היו מכניסים אותנו, שמו אותנו בחדרים. ואני גדלתי איתם, הילדים. הייתי בן 9, בן 8, 9. כן. למדתי לדבר איתם. היה פה היום היה בחור אחד שהוא טיפל באינטרקום שלנו. הוא תימני. אני זוכר שהוא נולד. ישנתי אצלהם, כי לא היה לי איפה לגור, היה מצור בעיר העתיקה, ואני הייתי בחוץ. ישנתי אצלהם כשהיא ילדה בבית חולים, האמא שלו, הוא נולד. זאת אומרת, הוא עכשיו עובד איך קוראים לזה? זה של המצוקה? במה?
בעיתורית, כאילו? של... כן, אבל לא יד לקשיש, לא... בורח לי את השם. לא נורא. טוב, לא נורא. אז המאכלים שלהם, ילדים, הם היו אוכלים אצלנו, היינו אוכלים ילדים, גם הם היו ילדים בגיל שלי. אז זה מה שאני יודע, אנחנו יודעים את השפה שלהם, יודע. כמובן זה ערבית. תימנית זה ערבית.